בסרטון זה נלמד להתקין את אפליקציית מקומי בטלפון עם מערכת הפעלה אנדרואיד. אנחנו נחפש את האייקון של גוגל פלייסטור ונקליק עליו. נקליד את המילה מקומי באנגלית ונמצא את האפליקציה בחנות. נקליק על אינסטול ונחכה שהאפליקציה תסיים את ההתקנה שלה. נלחץ על כפתור Open ונפתח את האפליקציה. נקליק על כפתור הזדהות ונקליד את מספר הטלפון הסלולרי שלנו. בסיום ההודעה נלחץ על שלח ונחכה לקבל הודעת SMS. לפעמים ההמתנה לוקחת כמה דקות, חכו בסבלנות. כשמגיעה ההודעה אנחנו פותחים אותה ומקליקים על הלינק. מאשרים, מקובל עלינו, והנה האפליקציה נפתחת. בצד השמאלי למטה יש כפתור הגדרות, אנחנו מקליקים עליו ובוחרים אם לקבל או לא חלון קופץ, ואם לקבל התראות מכל קבוצה שרשומה ברשימה. המשך גלישה נעימה באפליקציית מקומי.